יום ירושלים, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלין ושות, דודו הולצמן, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. לפני שאני מתחיל איתך, אני רוצה להגיד כמה מילים לכבוד יום ירושלים. אמא שלי באה מתוניס, אז אני אגיד משהו בשם הרב דוד חדד. הוא מפרש איזה פסוק בלך דודי. הפסוק אומר ככה, כן? התנערי, אני מחפש את זה, שנייה. סליחה. כן, התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. הוא מנסה לפרש את הפסוק הזה, מה זה? מי זו התנערי הזאת? והוא מנסה להגיד שהתנערי הזאת, אם זה עם ישראל, זה היה התנער. אז יש מצב, הוא נותן פרשנות שהתנערי זו ירושלים, אוקיי? הרי זה לא אישה. זה לא אישה, זה התנערי, זה משל, או לכנסת ישראל אפשר להגיד. לגוף. אבל בוא נלך לצורך העניין שזה ירושלים, כי יש לי פה איזה רעיון. אז תלכו איתי שזה ירושלים, בסדר? ואז הוא אומר, מה זה לבשי בגדי תפארתך עמי? הוא אומר, איזה בגדים היא תלבש? מה זה בגדים ועמי? איך זה קשור? והוא אומר, יפה, לבשי בגדי תפארתך מקף עמי. כלומר, עם ישראל, העם שלי, הוא הבגדים שמפארים את ירושלים. כלומר, כשעם ישראל נמצא בירושלים, ירושלים מפוארת ומתרוממת למעלה וקדימה. אנחנו יודעים שירושלים הייתה הבירה היחידה של עם ישראל, היא לא הייתה בירה של שום עם אחר ושל שום מדינה אחרת, רק של עם ישראל. ולמה אני אומר את כל ההקדמה הזאת? כי יש את הרעיון הנפלא עם נעמי שמר, ששואלים אותה, מה זו כיכר העיר ריקה? כיכר השוק ריקה. וזה אתה רוצה... מה זה הדבר הזה? אני כבר רואה לה... מה זה הדבר הזה? שבית המשפט העליון בצורה מעוותת השתמש עכשיו בדבר הזה. השתמש בזה על הר הבית ועל ערבים. זה לא הכוונה שלה, והנכד שלה יתרעם על כך. הוא בעצם, כיכר השוק ריקה, זה בדיוק מה שהרב דוד חדד אומר. כשאין עם ישראל בירושלים... מבחינתה, ככה נעמי שומר אומרת, כיכר השוק ריקה, אין קיום אמיתי לירושלים. אז רק ירושלים שמח לכולנו, ושנזכה במראה לקיים את מה שעם ישראל התפלל במשך 2000 שנה לירושלים. כי צריך לדעת, ירושלים וציון זה לא רחביה, ולא קניון מלחה, ולא מבשרת ציון, ולא קטמון, ולא שום דבר אחר. ולא רוממה, ולא רוממה, זה אותו מתחם מרובע שנמצא למעלה על הר הבית, ושנזכה יום אחד ש... יהיה מה שצריך להיות שם. אתה יודע למה אני מתכוון? ברור. טוב, בוא נעבור. וואלה, תודה רבה. הפתעת אותי, בוא נראה ציוץ שאתה ביקשת, נתחיל את ענייני היום, בבקשה. כן, דודו, תקרא. עוזי מהבנק התקשר הבוקר וצעק, למה את לא עונה? כאילו מה? לא ידעתי שזה עוזי מהבנק? הוא בן זוג או קרוב משפחה? אחרי זה הכריח אותי לקחת הלוואה. שתכסה מינוס של 3 חודשים, אבטלה. דודו, הנקודה מובנת, העורכת אומרת, אנחנו מבינים, מה אתה רוצה להגיד? מה שאני רוצה להגיד, שהציבור מתרעם על המערכת, על המערכת הפיננסית של מדינת ישראל. תן לי את המשפט שאמרת לי אתמול אחרי השידור. לא, אני רוצה להגיד לך את זה, אל תכניס אותי לקונטקסט הזה, אבל אני אתן לך את המשפט הזה. אוקיי. מילה, שנייה אחת, אני אתן לך. אנחנו בפתחה של מגפה כלכלית, אני ממשיך את מה שהיה אתמול, ואני אומר שבסופו של דבר, בגלל ש... בנק ישראל הורה למערכת הבנקאית לדחות הלוואות, לדחות משכנתאות, לדחות עד 3-5 שנה, הבלגן הגדול יתחיל אחרי החגים, ושם אנחנו נתחיל לראות דברים לא נעימים ומכוערים. אתה פחדן. אני אגיד לך, לא, אני אגיד לך את המילה. אתה פחדן, אתה לא אומר את המשפט. לא, אני אומר לך, אתה תראה בסופו של דבר, תן לי, אני אגיד לך את זה, דם ברחובות. דם ברחובות. כן. לא עכשיו, זה ייקח זמן, אבל בסופו של דבר אנחנו נגיע לשם. מכיוון שהשבוע אומר הביטוח הלאומי, אחרי שהמשק יוצא מהסגר, אומר לא רק שלא ירדנו בכמות המובטלים, אלא עלינו. עלינו, וואו. אז זה אומר... גם חלטים הולכים. בואו נבוא לציוץ הבא, רואי עדיין המצוין, בואו נראה את הציוץ שלו. טוב, זה על קוד, סערת קוד הלבוש של המכנסונים וכל הסיפור. אני מקווה שאתה מצדיק את זה, את הסערה הזאת. זאת אומרת שאתה לא בדעה שכל אחד יכול לבוא איך שהוא רוצה. לא, אני פשוט לא מבין מה הולך פה. האם בשם פמיניזם כל אחד יעשה מה שהוא רוצה? הבנו שאנחנו שאתם פמיניסטיות. אז מה, אתם תלכו איך שאתם רוצות? תחזיר את הציוץ, כי ידיעות אחרונות ניסה לגבות את כל מהפכת המכנסונים וכל השיגעון. עכשיו תראה מה ידיעות אחרונות כותב בקוד הלבוש שלנו, של ידיעות. תרדי למטה, המוסים, אפשר לראות שוב את החלק התחתון. של הציוץ. של הציוץ, כן. ואתה רואה, כתוב, אנחנו מתבקשים לא להגיע לעבודה בלבוש, לרבות מכנסיים קצרצרים, מכנסי בעובות התתה וכל אבל זה. אבל אני אגיד לך... אני... זה ידיעות אחרונות. עכשיו אמרו לי, מה אתה משווה עיתון לבית ספר? ואני אומר, חברים, בית ספר גם בנים וגם בנות צריכים לציית,
להוראות של המורים, ולבוא באיזה קוד לבוש מסוים. אבל הבעיה... כי מה הגבול? רק אנרכיה? מה הגבול? הבעיה היא שאין משמעת. המשמעת התרופפה, ולכן אנחנו מגיעים למצבים. מסכים. ציוץ הבא. קדימה, מוסי. אני הציוץ הבא? או, הנה. בוא תקרא בבקשה, דודו. חשוד להצתה... חשד להצתה. חשד להצתה פלסטינית בשריפה סמוך לשילו, כוחות הכיבוי שתלטו על האש. בארבעת הימים האחרונים, 71 שריפות ביהודה ושומרון, בתמונה שריפה הבוקר באזור הבחר. אתה שומע את זה? אני מבין את זה. אתה שומע את זה? 71 שריפות ביהודה ושומרון. נכון. שום מילה. תג מחיר, יהיה מילה אחת על קיר. 71 שריפות. ומי שחושב... דודו, מי עשה את השריפות האלה? לא היהודים. ומי שחושב, רגע אחד, ומי שחושב שהשריפות האלו נובעות בגלל החום, הוא טועה טעות. מסכים. יאללה, עוד ציוץ, יש לנו, הספר תורה יש לנו, כן. אני הבטחתי לקרובי משפחה של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. תשימי את זה, בבקשה. החליטו לכתוב ספר תורה לזכרו. הנה, אתם רואים את הפרטים. מי שרוצה, אנחנו חושבים שזה דבר חשוב. אם אתם יכולים לעזור לנשמת החייל הקדוש לנו, עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, שמקום דומו. תן את המספר נייד. אני לא רואה, זו האמת. אני אגיד לך, 050-627. 3806, אם אתה רוצה את המשקפיים שלי, בבקשה. לא, זה בסדר, גם רואים את זה. ספר תורה ללא נשמתי של עמית בן יגאל, אנשים רואים את זה, אני חושב שזה חשוב מאוד. תודה, תודה, מוסי. נעבור לאורך הראשון שלנו, ערב טוב. ערב טוב. שנראה לי יושב פה בהלם. פרופסור אפרים ענבר. כך מנו תגובה. נשיא מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. נראה לי שעדיף שלו. ערב טוב לך. ערב טוב. אבו מאזן מודיע על ביטול ההסכמים בין הרשות הפלסטינית לארצות הברית וישראל. כמה אנחנו צריכים להיבעל בסולם מ-1 עד שימון ריקלין? א', אנחנו יודעים שזה לא הצהרה חדשה. כן. הוא חזר על ההצעה הזו מספר פעמים. ובינתיים, והכל בינתיים בחיים, אין להתרגש כל כך. אין להתרגש. לא. כלומר, אם בנימין נתניהו מצלצל לך ואומר לך כמה אני צריך להיות מוטרד מההצהרה הזאת של יו"ר הרשות הפלסטינית, אתה אומר לו, אל תתרגש. נכון. אז הוא ישאל אותך, לדעתי אולי בצדק, ויגידו לך כל מיני אנשים, יש תיאום ביטחוני, התיאום הזה, לפחות לפי האגדות בתקשורת הישראלית, מונע פיגועים נגד ישראלים. זה נכון או לא? זה נכון בחלקו. נו. לגבי התיאום הביטחוני, צריך להבהיר את העובדות. התיאום הביטחוני משרת את מדינת ישראל, אבל משרת גם את הרשות הפלסטינית. בסופו של דבר, מה ש... צהל וגם הכוחות הרשות עושים, מנקים את השטח מחמאסניקים, מנקים את השטח מארגונים פלסטינים שהם באופוזיציה לאבו מאזן, ו... הם מאפשרים את המשך קיום שלטונו, בעצם. למעשה, זה אולי לא יפה להגיד את זה, אבל אבו מאזן יושב על כידונים ישראלים. תראה, בכירים פלסטינים אומרים, ההכרזה של אבו מאזן על ביטול הסכמים, הצהרתית בלבד. ולמה אני שואל אותך את זה? מעניין אותי לדעת, אתה איש מקצוע, אני לא. כמה באמת זה מפריע לרחוב שם, הערבי ביהודה ושומרון, הסיפור הזה של החלת ריבונות? זה באמת משגע אותם או שזה הצהרות בלבד? תראה, יש לנו כמה מבחנים כבר. מבחן אחרון היה העברת השגרירות האמריקאית לירושלים, וגם לפני העברה הזהירו מומחים. חימו עלינו. כן, כל מיני תסריטי אימים. ובסופו של דבר, שום דבר לא קרה. עכשיו, צריך להודות שיש נושא אחד שבאמת מלהיט את הרחוב הערבי, המוסלמי, וזה הר הבית. אבל כל יתר הנושאים הם... מינורים אפשר להגיד? כן, שוליים. הם דואגים לפרנסה. רוב האנשים בכל העולם, דרך אגב, הם לא פוליטיים. הם רוצים לגמור את החודש, הם רוצים לשלוח את הילדים לבית ספר. וזה ודאי נכון גם אצל הערבים הפלסטינאים. יש מצב בעצם שמרבית ההצהרות הן רק לתקשורת, ובעצם האחורה, כמו שאתה אומר, לא צריך לדאוג, זה רק בכדי לצאת לידי חובה, ובעצם אין לנו שום דבר בעצם מאחורי הדברים. אני חושב שהפלסטינאים באמת מעוניינים לעורר את הידידים שלהם באירופה, או בשמאל הישראלי, או בכל מיני מקומות אחרים, וזה פעמון אזעקה שהם צועקים זאב מעת לעת, וזה משרת את האינטרסים שלהם, הם כמובן מזיקים. צריך לזכור במאבק כוחני בינינו לבין הפלסטינאים, כמו במאבקים כוחניים בכל מקום, יש שתי משוואות. אחת, למי יש יותר כוח להזיק?
ברור שאנחנו מדינה חזקה, הם תלויים בנו, היכולת שלהם להזיק היא הרבה יותר גדולה. אבל יש עוד משוואה אחת, זה היכולת לסבול. ופה אני לא בטוח איפה המאזן עומד. אין ספק שהחברה הישראלית היא חברה חזקה, עם יכולת סיבולת, ראינו את זה גם במבחן האחרון של הקורונה, אבל גם הם מוכנים לסבול. תגיד לסיום, מה הם רוצים בקצרה, במשפט? מה הם רוצים עכשיו? תעודת זהות ישראלית? אני לא בטוח, אני חושב שהם רוצים לחיות טוב, אם אפשר. אני לא חושב שהם ירצו להצטרף למדינה שהזהות שלה יהודית. יהודית מאוד ברורה. אני מקווה שהיא עדיין יהודית וברורה. אני לא בטוח בזה כבר. למה? זה יורד לדור. להרגיע? מכנסונים במדינה יהודית. פרופסור אפרים ענבר, נשיא מכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. תודה רבה. יום אחד אני מבין למה חייכת כל כך הרבה. פרסמות. לך יהיה נועם בנט, מרצה וחוקר בתחום הקריקטורות במזרח התיכון. ערב טוב. ערב טוב. תשמע, ראינו את יריב לוין, אידל פיטר, קראתי קצת אידל איפטר, זה בעצם איפטר. איפטר זה הסעודה שמסיימת את הצום, זה גם נקרא חג הקטן, אנחנו לקראת סוף הרמדאן, זה בתחילת שבוע הבא. איך התקשורת הערבית מתייחסת לזה, ולא דיברתי על אל קאדר. אז בואו רגע נעשה רגע סדר בדברים. בבקשה. אתמול בלילה היה הלילה ה-27 של חודש הרמדאן, בעצם שיא השיאים של הרמדאן. זה הלילה שבו, על פי המסורת המוסלמית, התחילה ההתגלות הראשונה, ובעצם התחיל לרדת הקוראן אלינו, על בני האדם. נקודה ראשונה, לילה חשוב מאוד. אפשר אפילו למצוא הגבלות לאושן הרבה, נשארים כל הלילה במסגד. בוא, אני לא אוהב את הגבלות האלה. זה לילה אל קאדר. אוקיי. אין בעיה. לא, בסדר, אין בעיה. דבר ראשון, אידל פיטר, איפטר, הכל שורש של פי תטרי, של סוף, כמו מפטיר, הפטרה, אותם אותיות, יפה. דברים של סוף. כן. אידל פיטר הוא לא שייך לחודש הרמדאן, הוא בעצם מיד בתחילת החודש הבא. הוא בא בסיומו אבל. נכון, הוא, כן. הוא בעצם בתחילת החודש הבא. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו נתחיל באיור, לא בקריקטורה, אני מקווה שתסלח לי, אבל איור מרתק שעולה באתר של המנהיג העליון, של הרפובליקה האסלאמית של איראן, עלי חמינאי, ובעצם הוא כותב שם בגדול את הפתרון הסופי, שזה כותרת שמזעזעת את הרשת, בעיקר כמובן בצד... זה המילים, המילים... לפחות בגרסה האנגלית, בפרסית אני לא רוצה להגיד. זה נותן לנו ישר את האסוציאציות הנוראות. בוודאי, בוודאי, וביקורת בעיקר בעולם הפרו-ישראלי ברשתות, אבל שתבין שיש שם נקודות כל כך קטנות שאפשר להיכנס, יש שם את פרצופו של קאסם סולימני, שזה קל, נכון? הוא איראני. נכון. יש שם את אחמד יסין, מייסד חמאס. יש שם את עימד מורניה, יש שם דגלים כמו פתח, כמו חמאס. ועוד, והדבר הזה עושה רעש. בואו נראה את זה. איפה איור? אנחנו עוד שנייה... יש איור? עוד שנייה אנחנו נראה את זה. הנה זה. אז דבר שני, לא זה... אנחנו רואים גם... זה איור אחר. זה איור אחר. לא, לא ציפית שזה יהיה לפי הסדר. לא בסדר, לא, חלילה. דבר שני, מה שאנחנו רואים פה, קריקטורה איראנית, שבו אנחנו רואים בעצם את הבומרנג של עסקת המאה. עסקת המאה שאנחנו מכירים שעוד רגע לכאורה מתחילה, אז איראן מתייחסת לזה. שים לב שרואים את כיפת הסלע כסמל ירושלים. אני רואה בעיקר את הכיפה של טראמפ. כן, אבל אם תשים לב למעלה, אתה תראה את כיפת הסלע שהיום מסמלת את הר הבית בכלל ואת ירושלים כן. בכלל, וכמובן שירושלים מה שנקרא על ראש שמחתם בהקשר הזה. מה, ורואים בעצם מה שטראמפ משלח, פוגע בנתניהו. נכון, וכתוב על זה... בסוף נתניהו, ישראל כאילו אוכלת אותה מטראמפ. היא תיפגע מזה, נכון. היא תיפגע מזה, נכון. אולי בוא נראה אם חמינאי זה מעניין. נתקדם הלאה, נתקדם הלאה. עוד פעם, אנחנו רואים את האיראני זורק סכינים לכאורה על הדמות היהודי הגלותי, על ישראל. אבל הוא תוקע סכינים בגב של האומה הערבית. מצוין. אומה. נכון מאוד. נכון מאוד. תודה שאני רואה את זה פעם ראשונה. פעם ראשונה. ונגיד ש... ונראה שאנחנו רואים פה בעצם את ה... אנחנו רואים פה בעצם את המאבק הסעודי-איראני, כי אנחנו יודעים שזה מתפרסם בעיתון בבעלות סעודית. כן, להזכיר שאיראן משחקים אותה אנטי-ישראל, אבל בעצם פוגעים... חייב להגיד לך, קריקטורה חזקה מאוד. טובה. היא חזקה גם בעיני לפחות, כי הדמות הישראלית כן נראית בצורה גלותית. זה לא שהישראלי נראה טוב. הוא לא נראה טוב, גם יש עליו את המגן דוד, ברור, וכל זה. בוודאי. אבל אני חושב ש... בוא נעבור לבא קדימה. בסדר גמור. אז זה בעצם מה שדיברנו. זה האיור שהתייחסנו אליו. Palestine will be free, כן. נכון, ופה למטה תראה מה כתוב, the final solution.
כן? אי אפשר לתרגם את זה אחרת. וואו. וכמו שאתה רואה פה, כל אחד מהצופים יכול לחפש איזה דמות שהוא מכיר. אגב, היה גם דיון ברשתות, כמה נשים יש שם. אז שים לב, בצד שמאל למטה יש איזה צמד נשים. החביאו. וגם למעלה, גם למעלה, בצד ימין, יש איזה אחת או שתיים. אבל באמת, כמובן, אנחנו יודעים שהמאבק הוא בעיקר... וזה מתפרסם איפה? באתר הרשמי של המנהיג העליון של הרפובליקה האסלאמית של איראן. מעניין. אני חמנאי. מעניין מאוד. עכשיו, באותו הקשר, למה הוא מפרסם את זה? כאילו, מה נזכרת? אולי יום ירושלים. יום ירושלים של מי? 1979, המנהיג העליון הראשון, רוחלה חומני, האייתולה רוחלה חומני, מכריז כי ביום שישי, שהרי חשוב למוסלמים, האחרון בחודש הרמדאן, ייקרא יום ירושלים. זה היום שבו אנחנו, האיראנים, דואגים לירושלים, אנחנו דואגים למאבק על ירושלים, וככה זה קורה. צריך להגיד לצופים שלנו שהפעם זה במקרה, כי חודש הרמדאן, בגלל שאין שנה מעוברת, הוא זז בכל השנה, ולכן זה לא יקרה עוד... אבל באופן סמלי זה קורה ביום ירושלים, של שחרור ירושלים, של כ"ח באייר, באופן מאוד סמלי. עכשיו, ממש, מהנקודה הזאת ניגע בנקודה נוספת. מסיום, כן, כי מוסי מיצבי, כן. בעיה. וזה בעצם המאבק בכל נושא הריבונות. אנחנו יכולים לראות בקריקטורה פה את נתניהו. נתניהו מנסה לאכול. פה אנחנו רואים קריקטורה מלבנון, שבו רואים את הבית ובתוכו הקורונה, ומשהו מחזיק עם מזלג שנראה כמו חנוכיה, אם תשים לב. כן. את הגדה המערבית, ככה כתוב. אחד העוקבים שלי העיר את עיניי ואמר לי, תשים לב שזה מתייחס לזה שאומרים שיש ישראלים שממציאים כרגע מסכה שאיתה אפשר לאכול. האם עד כדי כך מתוחכם? אני לא יודע. מעניין מאוד. נועם בנט, כרגיל, מרתק. תודה רבה לך. ערב טוב, בשמחה. רצית להגיד לי עוד דברים מקודם על הקטע הכלכלי, כי אתה פה, אתה יודע, לפני התוכנית, אתה בא לי עם הצ'יסטה. מתחילים לדבר, ביטוח לאומי. אבל אתה לא נותן לי, לא, ואתה לא נותן לי. לא נותן לך לדבר, היית אומר? לא, אבל אני מסביר לך, צריך, אתה צריך לתת את העובדות. וכשאתה נותן את העובדות, לכן אתה בסופו של דבר מגיע לפאנצ'ליין. והפאנצ'ליין, אני אמרתי במפורש, שבלקראת, אחרי החגים, אנחנו נהיה במצב קטסטרופלי. עכשיו הכל, לכולם דחו את זה. טוב, בוא נראה, יכול להיות שאנחנו נהיה במצב קטסטרופלי בעוד בחינות. יונתן יעקובוביץ', מנהל הפעילות במרכז למדיניות הגירה ישראלית, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, התבשמנו מהגדר בדרום, ומתחיל בלגן בצפון. נכון, אנחנו רואים שהחלה התופעה של הסתננות מהצפון. צריך לומר שכבר יש הסתננות די משמעותית כבר במשך שנה מגבול ירדן, שכנראה מאות נכנסו רק בשנה האחרונה. עכשיו לראשונה התחילה הסתננות מהצפון, וגם מה שמעניין שלראשונה מדובר במסתננים סודנים. אחד מהם אפילו אמר שיש לו איזה קרוב משפחה בתל אביב, והוא רוצה להצטרף. תן לי להבין, הוא נוחת בדמשק או בבירות, ומבירות הולך לגבול, חיזבלטורים רואים אותו, חיזבלנים רואים אותו, מה? אז יכול להיות שבאמת חיזבאללה מסייע לעניין. כדי לראות את העירנות הישראלית. גם כדי לנסות לבדוק את העירנות הישראלית. אין ספק שיכול להיות שזה רק עניין כספי בעצם, שהם משלמים כסף והם עוזרים להם לעבור את הגבול, יכול להיות שזה גם וגם. אבל מה שחשוב להבין זה שישראל חזרה להיות יעד רצוי ומועדף עבור מסתננים מסודן. למה לדעתך? למה? כי בג"ץ בעצם מסמס את כל הכלים שהיו למדינת ישראל, מה שהביא לעצירת ההסתננות לדעתנו זה לא הגדר, כי עובדה שאנחנו רואים שכשרוצים לעבור, אפשר לעבור גם את הגבול הכי מבוצר בעולם, או אחד המבוצרים בעולם. במודיעין אומרים שמכשול ללא בקרת אש הוא לא מכשול. בדיוק, אם יש רצון... הבקרה פה זה בעצם התקנות והחוקים הישראלים. אם יש רצון, יש דרך. אז מה שעצר את ההסתננות בהתחלה זה החוק למניעת הסתננות. בג"ץ ביטל את זה 3 פעמים, ורק לפני כמה שבועות בג"ץ ביטל גם את חוק הפיקדון, או חלק גדול מחוק הפיקדון. אז בעצם כיום ישראל אין לה שום כלי להוציא מפה את המסתננים, אין מדיניות, אין שום כוונה. תגידי, מה עושים שני הסודנים? מה עשו עם אלה שנכנסו לפה? לא העיפו אותם חזרה? אז לפי הדיווחים, הראשון שנכנס בכלל נעצר על ידי המשטרה ושוחרר אחרי יומיים לרחוב. הוא הגיע מיוזמתו לרשות האוכלוסין, ואז נזכרו שכדאי לעשות עם זה משהו ועצרו אותו. הוא היה עצור 3 חודשים ועכשיו הוא שוחרר. לאן? לתל אביב, דרום תל אביב. הוא יעבוד עם מקום משפחה. מאז הסתננו עוד בשלושה אירועים שונים, אם אני לא טועה, הסתננו עוד 10. לפי הדיווחים, חלקם הוחזרו לבנון. לגבי השאר... אתה יודע שזה די מורפל, אני שם לב שיש את הדיווח עד הרגע שעוצרים, ומהרגע שעצרו אותם... שקט. שקט. נתנו להם צ'יפס, לא נתנו להם צ'יפס. רוצים להעמיד אותם לדין, הרי הם עוברים על החוק. נכון, הם עוברים על החוק, וזה חוק, זה עבירה של 5 שנות מאסר. לצערנו, הבחור ששוחרר לא הועמד לדין עד עכשיו.
למרות שאנחנו קראנו ליועץ המשפטי להעמיד אותו לדין. כן, אבל... אתם מקבלים תגובה על זה? אתה, זה הועבר לפרקליטות. אתה מבין. תשמע, אני חושב שהחוקים פה הם רכים מדי. מה זאת אומרת לתת לו 5 שנים? 5 שנים הוא מקבל אוכל, שינה, חי על חשבננו. אתה אוטומטית, אוטומטית, אתה צריך לקחת אותו ולהעיף אותו או למדינה שממנה הוא בא, או למדינת המקור שלו. חד וחלק. לא צריך, אנחנו לא צריכים פה מסתנים, אנחנו לא צריכים פה אף אחד. הבעיה היא, שאני עוד פעם אגיד לך משהו שאתה פתאום תשמע את זה ותגיד לי, וואה, מה קרה? אני חושב שיפי הנפש, השמאל, עשו פה דברים שלהערכתי פוגעים בחברה הישראלית, פוגעים במדינת ישראל. בשביל מה הבאתי אותו? אתה אומר את זה יותר טוב. לא, אבל אני אומר את זה, אני אומר את זה, תשמע, זה מציק לי ומפריע לי. אתה צודק. היה לי הרבה ויכוחים. בוא ניתן לו, בוא ניתן. העניין הוא שיש קושי טכני להרחיק לסודן, כי אין לנו יחסים שם. לא היה, לא, אין קושי טכני. אני חושב שהיה מתווה, תשמע, היה מתווה לפני כמה שנים. זה היה למדינות שלישיות, ומי שביטל את זה זה בגץ. תגיד לי, יונתן, גם את זה בגץ ביטל. זאת אומרת, גם כשישראל חתמה על הסכם עם מדינות בטוחות, שהיה אפשר לקחת את המסתננים האלה ולהוציא אותם לשם, גם את זה בגץ ביטל. ועוד נתנו להם כסף. ואגב, חלקם כן הוחזרו ישר ללבנון, גם על זה תגיע עתירה בגץ בהקדם, וגם לזה הם התנגדו. האם לא יוצאים מצד שני אנשים? בוא נגיד את האמת. שוב, יצאו בשנה האחרונה כמעט 3,000 איש. זה כמעט אותו מספר שהיו יוצאים במתווה האום. אבל זה היה כשהיה את חוק הפיקדון, שגם הוכח כי יעיל. היום גם את זה אין. אז אין שום סיבה לצאת היום. הפסיקו לצאת? אין שום סיבה לצאת. כמה יש? עכשיו לא יוצאים בגלל הקורונה ספציפית, נקודתית, כי אין טיסות, אין, יש בלגן. אבל באופן כללי, אין היום שום סיבה לצאת מישראל חזרה למדינות המוצא או למדינות יונתן, שלישית. יונתן יעקובוביץ', כי כבר אין חוק שיגרום אותך. מנהל הפעילות במרכז למדיניות הגירה ישראלית. לצער הרב, יש לכם הרבה עבודה, ואתם עושים עבודה חשובה. תודה רבה לך. תודה רבה, ערב. אנחנו נצא לפרסמות. אל תלכו לשום מקום. שיר של ירושלים. טוב, נתי רום מייצג בעתירה את עמותת עם כלבי יקום, כן? ריקוד הדגלים. מה ההסכמה שהושגה? כי הושגה, יש איזה מתווה. תספר לנו. הושגה הסכמה שהמסורת לא תישבר, 30 שנה, יום ירושלים, יום חשוב, יום חגש ירושלים, חוק יסוד ירושלים. אנחנו לא ניתן לקורונה לנצח. טוב מאוד. בטח לא כשחופי הים נפתחים, המסעדות נפתחים, עושים את זה בצורה מאוד מאוד זהירה. תוך שמירה לכללים, 2 מטר ומסכות, אל תעלה את החומות, מסביב לעיר עתיקה, שרשרת אנושית, מסעיות שירבו שמחה. מה, אתה מסתלבט עליי עכשיו? לא. תשמע, עורך דין, אתה עורך דין, נכון? אני עורך דין, כן. הוא עובד עלינו בעיניים, אתה מבין מה קרה פה עכשיו? בוא אני אראה לך, בוא נסביך למה. תקן אותי אם אני טועה. קוד הדגלים עבר בתוך העיר העתיקה. אתם לא עוברים עכשיו בעיר העתיקה. נכון. אז מה, אתה מסתלבט? לא, אני אסביר. אנחנו ביקשנו השנה מיוזמתנו לקיים משהו קצת ב... מה אתה משיג לי את זה כניצחון? אז אני מה, מרחוק? לך. מסתכלים מרחוק בתצפיות? אז אני אסביר לך. אתה עכשיו, אנחנו, אתה יודע מה אתה מדבר? היה מי שניסה למנוע את זה לצערנו, ואנחנו באמת כל שנה זוכים להיכנס ולאחד את, את כל העיר, והרעיון היה ליצור תמונה של איחוד העיר העתיקה, ובזה הצלחנו, גם זה לא רצו. נכון שאנחנו לא מכניסים את ההמונים עכשיו בתוך סמטאות צרות, לא ביקשנו את זה מכתחילה השנה. אני אגיד לך גם לא מה לא רצו, אני אגיד לך, הילדים שלי השתתפו בזה, ואני מת על זה. אבל הייתה נקודה שהייתה שמנתי... איך אני אגיד את זה ביידיש? קצת פריילך. הייתה קצת אלימות. בכל אירוע... קצת דוכנים שינו את המיקום. בכל אירוע של המונים. קצת הפיתות עברו לחומוס. קודם כל... קצת העגבניות עברו למלפונים. תשמע, גם תנועות השמאל הקיצוני. אתה יודע... תשמע, קצת. עכשיו, שלא תבין, אני... לא יודע, אני מת על זה, אני אומר... אני לא צריך להסביר. אבל אתה מבין למה כאילו באים אנשים ואומרים, יש בעיה. אז אני אומר, גם תנועות השמאל הקיצוני בשנים האחרונות הודו שחל שיפור בדבר הזה. דברים בפריפריה, והמשטרה צריכה לטפל בהם, והמארגנים עושים ככל שביכולתם לטפל. ולא הנקודה. הנקודה היא שכפי שאמרנו היום, למרות שלנו יש דגל במקום מגבת, ואין לנו את שפת הים, יש לנו את הכותל, אין סיבה לא לאפשר דבר כל כך יפה. תחת הכללים, היום, אנחנו כבר אחרי מגבלת 100 מטר, הפגנות בתל אביב אישרו עוד לפני שהמצב היה טוב, ברוך השם. אנחנו מאוד מאוד נזרים, ולכן ביקשנו... נתי, איפה גדלת? איפה גדלתי? כן. אני עכשיו גר באש קודש. אש קודש נמצאת בבנימין, דיברנו על זה, בין עדי עד לשבות רחל, אבל איפה גדלת? גדלתי בפתח תקווה. נגיד לך למה אני שואל אותך את זה, כי אמרת, יש לנו את הכותל וכו'. תגיד לי, לא היה עדיף לעשות את ריקוד הדגלים על הר הבית? בוודאי, בוודאי, ואנחנו מחכים היום, מקווים ששנה הבאה נעשה את זה להר הבית. אבל לא הגשתם בקשה. לא הגשנו בקשה, למרות שלפניי חברי עורך דין... אתה מבין, החומות של העיר העתיקה הן חומות אוטומניות. סולימן המפואר, בסדר גמור, אבל זה לא...
זו לא הנקודה, כמו שהכותל הוא לא הנקודה. נכון, אנחנו צריכים להגיד נכון, את זה, ביום ירושלים. יש משהו מאוד מיוחד. זו לא הנקודה, נכון, זה לא העניין. אני אתחל לגמרי, וחלק מהעניין של ריקוד הדגלים, גם סיבוב השערים שבמשך כל חודש קיים, הוא לזכור מה העניין, לא להיתקע, כמו שאתה אומר, בכותל המערבי, אלא ללכת בכל השערים של, של הר הבית, ולחכות ליום שבו כולנו נוכל לחגוג שם. תמידים כסדרם, בוודאי שזו המטרה, ולכך אנחנו מתפלים. בינתיים אנחנו מנסים להביא כן את עם ישראל לחוג את, את חגה של יום ירושלים, ועובדה שזה לא כל כך קל, ואנחנו שמחים שהיום הצלחנו קצת במעט להמשיך את המסורת הזאת. אמן סלע, עורך דין נתי רום, שיהיה לכם בהצלחה. גם בהצלחה, לכם. ריקודים. שמח. אתה בעד הסלט שעושים, שמזיזים את הגוונת למלפונים? אני בעד, לא, אני בעד, בוא נגיד לך ככה, אני בעד המצעד הזה, אני רוצה שהמצעד הזה יהיה על הר הבית, אני בעד, אני דודו, אומר... אתה מצד שני, כשחושבים מה השם שלך, אתה לא דודו, אתה דוד. נכון. פרסומות, מעניין מה שקורה. קאבי וורקו, יום הזיכרון ליהודי אתיופיה, ערב טוב לך. אתה באת, אתה מאתיופיה, נולדת באתיופיה, ברבל גונדר, נכון? כן. אני רוצה להתחיל איתך, לפני שנדבר על יום הזיכרון ליהודי אתיופיה, אני רוצה לדבר איתך משהו עכשיו, יש התחממות מאוד חזקה בין אתיופיה לבין סודן ומצרים, לגבי הסכר הגדול שאתיופיה בונה על הנילוס הכחול. בלגן, אנחנו הולכים למלחמה? לפי מה שרואים ברשתות חברתיות, וגם בעיתונות, יש מצב להתלקחות מאוד גדולה. בין מי למי? בין אתיופיה למצרים. סודן כן מנסה עכשיו להגיע בדרך שלה להסכמים עם אתיופיה, ומצרים מאוד כועסת. סודן הייתה עם, עם אתיופיה, מיד חלה. כן. עכשיו כנראה היא עשתה סוויץ' בעלילה. סוויץ' בעלילה עם מצרים. עם מצרים. יכול להיות שיש משהו שאנחנו לא יודעים. בינתיים זה מה יש. תשמע, מצרים אוכלת אתכם בלי מלח את אתיופיה. לא בטוח. בחייך. לא בטוח. נדמה לי שהאוכלוסייה של שתי מדינות כמעט שווה כ-100 מיליון, 100 מיליון. אין מצב. אתיופיה זה המדינה הכי חזקה באפריקה, שלא נכבשה על ידי אף גורם זר. לא סתם בובר לי שער על האריה, על האיל הסלאסי. היא היחידה ששמרה... תנועת הרסת הפרארי. היא היחידה ששמרה על זכויות של כל מדינות אפריקה. רוב מדינות אפריקה הוקמו. בואי נתגיע, אני אוהב את זה. רוב מדינות אפריקה הוקמו בעזרת אתיופיה. תגיד לי, היא כן נכבשה על ידי איטליה, אבל לא משנה. נכבשה, אבל האיטלקים לא ממש נכנסו משם. תכף נגיע לסיפור האישי. במשפט אחרון, למה הסכר הזה כל כך חשוב? קודם כל, לייצור חשמל. ייצור חשמל. מצב כלכלי, מצב כלכלי מאוד השתפר בעקבות הדבר הזה. ולכן... הפחד, החשש של מדינות ערב, יכול להיות אם אתיופיה תהיה מעצמה, אז יהיה להם קשה. אגב, דודו, ישראל ניסתה לתווך בין אתיופיה למצרים, כנראה לא כל כך בהצלחה, גם ארצות הברית, אבל בואו נעבור לנושא שאליו התכנסנו, יום הזיכרון ליהודי אתיופיה. מי זה היהודים האלה שאנחנו רוצים ומבקשים לזכור אותם היום? היהודים החלוצים שקמו באמת להגיע לירושלים ולהגשים את החלום, ומאז שהוגלנו והגענו לאתיופיה, כל יום חלמו להגיע לירושלים. מרגש. הייתי שם עכשיו את השיר של להקת שווה ושלמה גורניך, המסע לארץ ישראל. כמה יהודים כאלה, על כמה אנחנו מדברים שנפטרו במהלך המסע הזה? סך הכל, יש 8,500. בסודן, אנחנו מפטלים מה? את זה. בסודן, 4,000 נספו בסודן. עכשיו, בסודן נספו 4,000. זה באמת שמה... יהודים שגרים בסודן? לא. הם הלכו דרך סודן. הם הלכו 750 קילומטר מאתיופיה עד לסודן. היה נמל בסודן שמשם אספו אותם המוסד וישראל. הלכו עם ילדים, אישה בהיריון, קשישים, זקנים. ובדרך שודדים, אנשים שודדים אותם. בשיר מוזכר, הוא והדר... כן, זה סיפור אמיתי שתופסים אותם. לפעמים שבאמת היו כאלה שמגיעים למצבים מאוד מאוד קשים. גם אין לך מים, אתה סוחב עם ג'ריקן. זה מדבר נורא. עם ג'ריקן, ולפעמים גם השודדים לוקחים לך גם את המים. אנשים
מתו מצמא. על כמה יהודים אנחנו מדברים? 12,000? 13,000? 500? לא, לא, אנחנו מדברים על 4,000 שנספו בסודן. דרך סודן. ו-8,000 מה זה? ועוד 2,000 באדיס אבבה, בעיר הבירה, שנפטרו בהמתנה. לא זכו בכלל. לא זכו בכלל לצאת. נכון. וואו. ועוד 2,500 בגונדר. יש שם שתי בתי עלמין, שאחד כאילו פתחו אותו, התמלה. תגידי, יש בישראל אנדרטה לזכר היהודים היקרים האלה? כן. איפה? הר הרצל. הר הרצל. עשו אנדרטה, פנות. עשו אנדרטה. מחר יהיה שידור ישיר, שידור חי בעצם, ערוץ 140, ה-ETV, בשפה המהרית, לשדר בשידור חי, את כל הטקס. בעצם הוא מקדיש את הערוץ, את התוכן, את הכל, לטובת הנושא. כמה יהודים עוד נשארו באתיופיה? כרגע... תלוי מה זה יהודי, אתה יודע, יש פה שאלה. כרגע, אנחנו מעל 7,500 ממתינים. 7,500. כן, ממתינים באדיס ובגונדר. זה אחרי שהממשלה החליטה באמת להעלות אותם. היום, אני, שמעון, באמת אנחנו מדברים על הנספים, אבל עדיין חיים שם ומתים כל יום. ויש להם משפחות פה. 80% מהמשפחות שממתינות שם, יש להם אבא, יש להם אמא, יש להם ילדים. מארבע אחים פיצלו אותם, 3 הגיעו, אחד לא נשאר שם. גבי וורקו, זה עוד סוגיה שצריך לדבר עליה גם. הייתה גם החלטת ממשלה נדמה לי בנושא. אבל קודם כל, אנחנו כמובן, כל עם ישראל, לדעתי, משתתף בצער אותם משפחות שאיבדו את היקר להם מכל, במסע המופלא והמרגש שמציין את שיבת ציון מאתיופיה לירושלים. יש כאלה אומרים אתיופיה, אתיופיה של ארץ ישראל. תודה רבה לך, גבי וורקו. תודה רבה וישר כוח גדול. עכשיו אנחנו נעשה מעבר חד, נעבור לפרופסור נתן פלדור, נכון? חוקר אקלים, מכון למדע כדור הארץ באוניברסיטה העברית? נכון מאוד. גל החום, שאנחנו גל החום קיצוני שאנחנו מתמודדים איתו. הוא נדיר, הוא כתוצאה ממשבר אקלימי. מה הסיפור פה? רגע, קודם כל, מה שאמרת הוא קיצוני זה בהגדרה, לא רגיל, כן, משהו לא במסלול הרגיל. אז הוא באמת גל חום שבעיקר הטמפרטורות לא נורא גבוהות, או לא מאוד מאוד גבוהות, מה שמיוחד בו זה האורך שלו. פשוט ארוך הרבה יותר. ארוך עם ערכים גבוהים, לא רק ארוך, עם ערכים גבוהים. ערכים מעל 35 מעלות. ערכים של 35-36 ראינו בירושלים, גם אתה וגם אני נמצאים בירושלים, אז יש כאלה ערכים. משהו שנמשך שבוע ימים, או כמעט שבוע, אני לא יודע אם זה 5 או 6 ימים, זה די נדיר. אבל תזכור שגם כל הדברים הנדירים קורים. תשאל רופא, אז מה שקורה 1 למיליון, יקרה פעם אחת בירושלים, או 10 פעמים בישראל. האם זה קשור האם זה קשור, קראתי איזה מאמר מעניין, נדמה לי אמו, זה סוג של זרם באוקיינוס האטלנטי, שמייצג איזה ערכים של חום וקור, וככל שזה יותר עבה, הקיץ בישראל יהיה יותר חזק. אתה מכיר כזה דבר? יש כזה דבר שקשור לזרמים האלה בהשפעה עלינו? תראה, מכונת האקלים, אתה מדבר כרגע על אקלים של כדור הארץ, לא דווקא בישראל. כן. מכונת האקלים עסק מאוד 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 מסובך, הנעלם הגדול שבו, לא היחיד, אבל הגדול שבו זה אוקיינוסי. הם עושים את העבודה של הסעת החום, של מיתון הפרשי הטמפרטורות הגדולים, ואנחנו לא יודעים מספיק על מה שקורה באוקיינוסים, למרות כל ההתקדמות. כל זה הוא, הייתי אומר, שאלה ראשונית, יש עוד דברים שאנחנו לא יודעים, כמו למשל כיסוי העננים והתעדות, המון תהליכים באטמוספירה עצמה, שאנחנו לא יודעים לקמת באופן מספיק מדויק. לגבי ישראל, באופן ספציפיק, כי הרגע לחום הזה מאפיין את ישראל עכשיו, כן, שיש לנו אורחות מזרחיות, נמשכות למעלה משבוע, שמביאות לנו את השרקיה או את אורחות השרב האלה. לגבי ישראל, הקשר של כל המאורעות הגלובליים האלה לישראל,
הוא לא כל כך ברור. במצב שזה לא ברור, כל אחד יכול לבוא... כל אחד נותן את הפרשנות שלו. זה ברור, אני אגיד לך מה מעניין אותי, שוב, ההיבט הגלובלי, אם אפשר. רגע שנייה, זו שאלה שממש מסקרנת אותי, אם אפשר. היה לנו הזדמנות פה, היה פה ניסוי של חודשיים כמעט, אפילו יותר, של השבתת כדור הארץ. השבתת הטיסות הבינלאומיות, השבתה במידה רבה של המכוניות וכו' וכו'. האם אנחנו ראינו ירידה בפליטות של דוד תחמוצת הפחמן? מה הנתון? כי לא מדברים על זה. אז לא מדברים על זה כי זה די מאכזב. זאת אומרת, מסתבר שלמרות שיש חודשיים שבהם לא ספק התחבורה ירדה, לא רואים סימן מובהק של השתנות, רואים אולי קצת ירידה בקצב העלייה. כן, קצב העלייה קצת יותר קטן, מדובר במשהו כמו 1.5 PPM בשנה, קשה מאוד לכמת אותו. אתה אומר פה דבר מדהים. אתה אומר פה דבר מדהים, כי הפסיקו באופן מסיבי את הפליטת, את שריפת הדלקים ברחבי העולם, בוודאי המתועס, ואתה אומר שכמעט לא רואים שום... אנחנו לא רואים את זה. האם זה מוקדם מדי? האם הזמן היה קצר מדי? אני אעשה לך את החשבון. מדובר בעלייה של 1.5 PPM בשנה, אתה מדבר עכשיו על שישית שנה, 1.5 לחלק ל-6, זה נקודה 25, נקודה 25 זה משהו קצת קטן מדי בשביל לראות אותו. תחזיק את הקורונה במשך לא חודשיים, אלא 20 חודש, הטענה היא שתראה אותו בכל עת שהיא בהחלט נכונה. תראה, על עליית הריקוד של הפחמן הדו-חמצני באטמוספירה אין שום ספק. זה קורה, זה קרה, וזה כנראה ימשיך לקרות. פרופסור נתן פלדור, אנחנו פשוט הגענו לקצה התוכנית, הייתי מדבר איתך בכיף עוד, מעניין אותי לדעת גם אם לדעתך אנשים אשמים בזה או לא, אבל תודה רבה לך וחג יום ירושלים שמח. תודה רבה לך ולכל המאזינים שנמצאים בשיחת ירושלים. תודה רבה, ודודו אולצמן, תודה רבה גם לך, ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו סיימנו אחרינו השידור המרכזי עם אמיר ורבגי. אבל קודם כל אנחנו נציין את יום ירושלים ונשדר את סרטו של יורם כהן, התותח שלנו, על כיבוש הר הבית. במרכז הסרט סיפור הנפת הדגלים על הכותל ועל כיפת הזהב. זמן קצר לאחר שהצנחנים כבשו את ההר וכזרו לכם, ברחו לכותל במקום להישאר למעלה להר. הסרט המלא ישודר מחר ב-9:25. הנה קטע קטן ממנו. כדאי לכם לראות, להתראות. אני אהיה פה בשבוע הבא.